מעולה. טוב, אז קודם כל ערב טוב לכולם. שמי אמיר, אני דיאטן קליני, יש לי תואר שני בחינוך גופני במגמת פיזיולוגיה של מאמץ, וכרגע אני דוקטורנט מאושר עם א', תחת פיקוחם המדהים של דוקטור שירי שרף דגן ודוקטור אסף בוך. שירן, אני אתן לה להציג את עצמה, אני בטוח שתעשה את זה מצוין. ומה שאנחנו נעביר לכם הערב, זה סדנה שאני ושירן היינו במסגרת הדוקטורט בערך לפני חודש וחצי באוניברסיטת אלברטה בקנדה, במעבדה מטורפת. באמת היינו רוצים משהו כזה בארץ, אני מקווה שיום אחד יהיה משהו בסגנון הזה בארץ. ודיברנו על המון שיטות למדידת הרכב גוף, לחילוף חומרים במנוחה או במאמץ או כל מיני שיטות אחרות, ושיטות של הרכב גוף. אז בעצם המטרה היא להציג לכם גם את המעבדה, גם את השיטות, וכמובן קצת לחבר לשטח. אז בדיוק ככה, אז ערב טוב לכל מי שהגיע והצטרף, כיף לנו ממש שהצטרפתם. לי קוראים שירן בנדלר, ובעצם אני והקולגה שלי אמיר, ויחד עם עוד בעצם אסטרנטית ודוקטור שרון ברק, זכינו להיות בסדנת הרכב גוף. מה שאנחנו בעצם נשמח לעשות זה גם לסקור יחד איתכם את המדידות העדכניות, כולל הפרוטוקולים ושיתוף של סרטונים מתוך היחידת מעבדה בשטח שעלינו שם. ולא פחות מזה, באמת לחבר איך אנחנו משתמשים בזה ביום יום, איך אנחנו משתמשים בזה בקליניקה, למה זה תורם, והחיבור הזה של מדע ושטח שהוא מאוד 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 חשוב. אני אציג בעצם קודם כל, לפני הכל, את פרופסור קרלה פרדו, שהיא בעצם דוקטור פרדו לב, שהמעבדה קרויה על שמה. אני לא יודעת מי מכם שמכיר, אבל דוקטור קרלה פרדו יש לה שם עולמי בתחום דיאטנית קלינית. היא חוקרת את התחום של הרכב גוף, אובדן מסת שריר, סרקופניה והשפעותיו במצבים קליניים. יש לה המון המון פרסומים, היא פרסמה למעלה מ-230 מאמרים מדעיים, משתתפת בכנסים הבינלאומיים, בכתבי עת, ומה שבאמת גם מאוד יפה בה, שיש לה צוות מדהים וחם שקיבל אותנו באדמונטון באוניברסיטה. היא מוכרת גם בזכות, מעבר לזה שהיא חוקרת ודיאטנית, היא מנגישה ידע מדעי לקהל הרחב. היא חורטת בדגלה להנגיש את הידע, וגם קידום נשים במדע, שזה לא פחות חשוב. אז אנחנו בעצם קצת נזכור, נתחיל בסקירה כללית של המדדים והטכנולוגיות והשיטות השונות שזכינו גם לקבל את המידע בשטח, אבל גם להתנסות בעצם בכל המכשירים שאנחנו נציג. אז זו הייתה הסדנה שלנו, כן? הסדנה הייתה, לא רשמנו את כל השם, אתם יכולים לראות פה Intensive Workshop, הקנדים הם אינטנסיביים. בסדר? הפסקות של 5 דקות, בסדר? מתחילים זה בדיוק הפסקות. בזמן, בול, מסיימים בדיוק בזמן, בסדר? הכל מסודר, ואם היה שם מרצה שהתעכב בדקה, הם ממש ממש התנצלו מעמקי נשמתם. אז באמת מאוד מאוד מסודר, מאוד רציני, ובאמת זכות שהצלחנו לקבל מהמנחים שלנו באמת ללכת לסדנה כזאת. אז בואו נתחיל. אנחנו מתחילים מהרכב גוף, ואנחנו דיברנו על הרבה מאוד שיטות, ואנחנו גם נציג הרבה מאוד שיטות. בסדר, זה איזה כמה אימוג'ים כאלה נחמדים שמראים את השיטות, וכמובן נזכור אותם. אבל אם אני מסתכל באופן כללי על הרכב גוף, אז אפשר לקרוא להרכב גוף שלנו בכל מיני דרכים. זאת אומרת, אפשר לחלק אותו בכל מיני דרכים, ובדרך כלל מה שאנחנו משתמשים, או הדרך המקובלת, זה לחלק אותו לארבעה מדורים. מדור אחד הוא שומן, מדור שני הוא שריר, מדור שלישי הוא נוזלים, ומדור רביעי הוא עצם. יש לנו מכשירים שיודעים למדוד חלק מהמדורים, יש כאלה שיודעים למדוד אחרים, ובעצם אנחנו נעבור פה על כל מיני שיטות, חלק טובות יותר, חלק פחות טובות, חלק מודדות דברים מסוימים וחלק אחרות, וחלק אני מניח שגם נחדש לכם למדידה של הרכב גוף. אני חייב לציין שלמיטב ידיעתי כמעט כל השיטות, אולי ממש בודדות, אין אותן בארץ. זאת אומרת, כמעט כולם יש אותם בארץ,
הדבר הוא שבמעבדה שהיינו שם, זה מעין הכל בבית אחד. זאת אומרת, הכל נכון. נגיש במרחק של חדר פה, חדר שם. זאת אומרת, אני רוצה לעשות מחקר, אני יכול להשתמש בעצם בכל המכשירים, אם יש לי סיבה טובה לעשות את זה. זאת אומרת, הכל נגיש לי ממש באותו מקום, באותו מעבדה, וזה עניין מסכימה. מדהים. אני גם מחזקת שגם על אותו מכשיר שיש לנו בארץ, מאוד חשוב להעמיק בתוך אותו מכשיר. זאת אומרת, להכיר את הפרוטוקול שלו, את התקפות, את הכיול של המכשיר, את השימוש מול המטופל. אז אנחנו יכולים להשתמש באותו מכשיר ועדיין לחוות חוויה שונה לגמרי כשאנחנו עושים את זה לפי הספר. ולמה זה חשוב? כי כשאנחנו עושים לפי הספר אנחנו מקבלים בעצם תוצאות גם יותר מדויקות, וזה לא פחות חשוב מאיזה מכשיר השתמשנו. אז גם אם אתם עובדים עם מכשירים שונים, תיכנסו קצת, תקראו איך עושים, מה עושים, האם אני מעביר את זה בצורה הנכונה והמטיבה ביותר למכשיר ולמטופל, ולשימור המכשיר תוך כדי בין הבדיקות שלו בעצם. יאללה, אז בואו נתחיל בתכלס, בסדר? אז אנחנו מתחילים ממכשירים. אז מכשיר ראשון, זה לא היה לנו איזה סדר, כן? הסדר הוא אקראי. מכשיר ראשון הוא בודפוד, יכול להיות שחלקכם שמעתם. בודפוד הוא בעצם נראה כמו איזה ביצה כזאת, בסדר? ביצת קינדר משודרגת, או איזה חללית. ובעצם המכשיר הזה הוא מכשיר שמודד הרכב גוף על ידי שימוש בדחיסות אוויר. זאת אומרת, הוא יודע למדוד את הדחיסות של אוויר, ולפי זה הוא יודע להעריך לנו הרכב גוף. דרך אגב, מי שמכיר, בעבר היו משתמשים במשהו דומה לפי שקילה תת-מימית. בסדר? זה מעין קצת פיתוח של זה נקרא לזה. השיטה הזאת היא יותר נוחה, כי היא לא דורשת עכשיו לצלול באיזה בריכה, ולא נרטבים, וזה הרבה יותר נוח. ובסוף בסוף השיטה, מה שהיא יודעת למדוד, היא יודעת למדוד בצורה טובה, ופעם היינו קוראים לשיטה הזאת אפילו גולד סטנדרט, שומן וכל השאר. כשאני אומר כל השאר, זה כולל שריר, עצם ומים. שם אני לא יודע להפריד, אבל אני יודע למדוד בצורה טובה מאוד אפילו. שומן, ושוב כל השאר. הבדיקה עצמה היא בדיקה מאוד קלה ופשוטה, מכיוון שהדחיסות של האוויר או האוויר זה מאוד חשוב, אז הנבדק חייב להיות, כמו שאתם רואים את שירן, חייב להיות עם בגדים צמודים, בסדר, עם איזשהו כיסוי לשיער אם יש. כדי שכמה שפחות אוויר יעבור שם ויפריע למדידה. וחוץ מזה, בסוף המדידה סוגרים את הדלת, זה פחות או יותר דקה של מדידה, מאוד מאוד פשוט, מאוד קל, לא דורש איזו הכנה מיוחדת מראש, וחוץ מקלסטרופוביה קלה, אין פה איזה בעיה בבדיקה. כמובן שאחד החסרונות של הבדיקה זה עלות וזמינות. אבל כמובן, אם זה כן, זמין, וגם אז אנשים בעצם עם זקן, אוקיי, שיש להם הרבה זקן או זיפים, יש פה גם עניין של נפח, ושם גם אנחנו לא בטוחים שהם מתאימים להיות בבדיקה. יאללה, אז בואו נראה איזה סרטון, הבטחנו סרטון על כל אחד. זה מרגיש, תתחברו לקנדה. טוב, אז זה בודפוד, זה מכשיר שמודד לנו הרכב גוף, מודד לנו אחוז שומן וכל השאר, על ידי צפיפות ונפח של האוויר. שירן פה יושבת בתוך הבודפוד, עוד מעט אנחנו נסגור את הדלת של הבודפוד, זה נראה כמו ביצה או כמו חללית כזאת. בגלל זה צריך שהשיער גם יאסוף, כדי שהוא לא ייקח נפח בעצם. ובעיקרון תהיה במכשיר בערך משהו כמו דקה זה מדידה, מדידה קצרה, מרגישים קצת כאילו זה, אנחנו עולים עם מטוס, יש טיפ-טיפה לחץ, אבל זה לא משהו מהותי, קצת רעשים, ובסוף נקבל תוצאה. פעם המכשיר הזה היה הגולד סטנדרט במדידת אחוז שומן. זהו. תסגור דלת. יש לנו גם במכשיר הזה לחצן מצוקה, במידה שנבדק מרגיש לא בנוח, או שהוא לא מסוגל לעמוד בבדיקה, אז הוא עוצר ואנחנו לא ממשיכים את הבדיקה. מעולה, יש לנו בארץ את המכשיר הזה בכמה מקומות. בסדר? אבל שוב, אין לנו את זה in one house את כל הדברים. יאללה. אוקיי, עכשיו נציג בעצם את הסורק אופטי התלת-מימדי, שאני חושבת שזה המכשיר האחרון שהמעבדה רכשה. זה בעצם טכנולוגיות יותר מתקדמות, כאשר הסורק החמוד הזה, כי הוא באמת לא גדול, לא מגושם, לא תופס המון מקום, הוא נבנה ומבוסס אל מול הדקסה. וגם שם זכינו להשוות בין פלטים של דקסה אל מול פלט של סקנר סורק אופטי תלת-מימדי, והסטיות היו לא גדולות בכלל, אוקיי? משהו כמו 1% 2 זה ממש ממש מעט.
הסורק הזה בעצם דוגם לנו 360 את הגוף, אנחנו ממש נסתובב שם. מה שכיף בו שאפשר לוותר מה שנקרא על כל ההיקפים, שכל אחד מודד במקום אחר, הוא פשוט נותן לנו מעל ל-30 היקפים יחסים של כל הגוף. היום אנחנו יודעים שכבר הפיתוחים החדשים זה ממש אפילו סורקים שאומנם הם עדיין לא הצליחו להיות כמו המכשיר עצמו, אבל הם ממש לא רחוקים, סורקים בטלפון, שאתם יכולים לרכוש ואז ליצור איזשהו מנוי שבו אתם מקבלים את החישוב של הפלטים השונים, שזה אומר שזה בדיקה מאוד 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 קלה לביצוע, לא יקרה ביחס לבדיקות שאנחנו ליתר הטכנולוגיות. מה שחשוב, שוב, זו הערכה, זו לא מדידה ישירה, זו הערכה שמבוססת על הדקסה בדרך כלל. יש שם רגישות מאוד לביגוד, תלוי כמובן במיקום המצלמה, התוכנה והאיכות שלה, אבל זו טכנולוגיה שמבוססת על אור אינפרה אדום, וזה מכשיר מאוד מאוד ידידותי למשתמש. וגם פה אנחנו נראה לכם קצת סריקה בזמן אמת. יאללה, רגע. Yes. יאללה, אז מה שאנחנו עושים פה, ושירן הדוגמנית שלנו כאן, זה בדיקה תלת-ממדית של הגוף שלה. בעצם במכשיר הזה, שירן תסתובב, ואנחנו נקבל מודל אבטר תלת-ממדי שלה. בנוסף, אנחנו נקבל גם היקפים שלה בכל מיני מקומות, אם זה בצוואר, בבטן, בירכיים, ברגליים, והערכה לא רעה של אחוז שומן. נתחיל? יאללה. יאללה. חשוב לומר, הביגוד פה הוא לא היה ביגוד מתאים, ולכן המדידה ממש לא תקפה. כן, אנחנו צריכים להיות עם ביגוד צמוד, כי למשל, אדם שיש לו השמנה, שבה בעצם הרגליים, אין אפילו מרווח בין הרגליים, הסקנר יקרא אותו, הסורק יקרא אותו כרגל אחת. הוא לא יצליח להפריד בין ההיקפים, אז גם פה יש לנו חיסרון, כי בהשמנה מורבידית אי אפשר בעצם לסרוק היקפים. בסוף הבדיקה היא גם בערך דקה, זה מאוד קצר. כן, והיא מאוד מאוד כיפית, יש לומר, ואתם יכולים לראות בקנר הבא, בתמונה הבאה, ממש את האבטר שאתה מקבל. I think. אז בואו נראה את ואם יש לך גם האבטר. מדפסת תלת מימד, אז אתה יכול גם להדפיס את זה, וזה לא רע בכלל. אז יצא לנו אבטר, מי שמכיר יזהה. אבטר של מי זה? אני עדיין מנסה להדפיס לה את זה במדפסת תלת מימד שלי, אני קצת מתקשה, אבל אולי יום אחד אני אצליח. אבל כן, ממש יוצא אבטר כזה. וזה לגמרי יכול להיות פני עתיד בהיקפים והמון. זאת אומרת, במשהו שהוא חזרתי, הוא מהימן, הוא לא שונה בין בודקים שונים. וזה כלי נחמד, טכנולוגיה ממש חביבה. בדיקה הבאה, יכול להיות שאני מחדש להרבה מאוד אנשים, נקראת total body potassium counter, בסדר? וזה מכשיר מפלצתי קצת, בסדר? הוא כל כך מפלצתי ששאלנו אותם, תגידו, למה אנחנו יורדים לקומה -2 בשבילו? הסיבה הייתה שהוא כבד מדי והמהנדסים לא מאשרים להם לשים אותו בקומה גבוהה, כדי שהבניין לא ייפול. בדקתי באינטרנט, הוא בין 5 ל-10 טון, בסדר? משהו כבד. מאוד הרעיון הוא יוסי. שהוא עשוי מהמון המון עופרת למטה, בגלל זה הוא מאוד מאוד כבד. והרעיון של המכשיר זה שהוא, יש לו כמו איזשהו חיישן כזה, שיודע למדוד איזוטופ רדיואקטיבי טבעי של אשלגן. יש לנו אחוז מאוד מאוד קטן בגוף, בערך 0.01 אחוז מהגוף, סליחה, מהאשלגן בגוף, שהוא האיזוטופ הזה. ואנחנו יודעים שרוב האשלגן נמצא לנו בתוך התאים, וכמעט כולו ברקמה הרזה. ובעצם אם אני מודד כמה מהאיזוטופ הזה אני פולט החוצה, יכול להיות שאני מחדש לאנשים, אבל אנחנו פולטים איזוטופים החוצה, סתם ככה, אמנם ממש מעט, אבל בהחלט פולטים. אז לפי מדידה של זה, אני יכול להעריך את מסת הגוף הרזה, שבעצם אני יכול גם מחישוב להעריך מזה מסת שריר. בסדר? אין לנו הרבה שיטות שיודעות ממש למדוד מסת שריר, או מסת התאים של השריר, בסדר? וזו שיטה מאוד מאוד נחמדה. למיטב ידיעתי משתמשים בזה גם במקומות של אנשים שנחשפים לקרינה, בסדר? לאו דווקא ספציפית למדידה כזאת, אז אני מניח בקורים גרעיניים או משהו כזה, גם יש שימוש. אז החיסרון של המדידה זה אולי המשקל של המכשיר, העלות שלו, שהיא כמובן מאוד גבוהה,
הזמן שצריך להיות במכשיר הוא יחסית ארוך. בדיקה היא בערך 45 דקות, בסדר? אז זה יחסית ארוך. שירן, כמו שאתם רואים, סתם שכבה שם ולא באמת עשתה את הבדיקה. כן, זו הבדיקה היחידה שבעצם לא זכינו לבצע, ואני כן אגיד שיש לה את החיסרון שהיא לא מתאימה להשמנה משמעותית. בעצם יש לנו הגבלת עומק ורוחב, וממש יש בעיה, ברגע שיש השמנה בטנית משמעותית, זה לא מתאים. זאת אומרת, האדם לא יכול לעבור בסריקה שם. דרך אגב, ומה שהם עשו שם יפה במעבדה, באמת כדי לא להגיע לסיטואציות לא נעימות עם בן אדם שהוא לא מצליח להיכנס, אז יש להם, הם הדפיסו במדפסת תלת מימד את הגודל, ואז נכון. הם רואים, לפני שהוא מביאים את הבן אדם לשם, האם הוא מתאים בגודל. הם אם הוא לא מודדים מתאים, אותו אז הם לא כדי לא שולחים אותו. ליצור... נכון, נכון, זה חשוב מאוד, כי תחשבו כמה לא נעים זה להביא מטופל ולהגיד לו, אופס, אתה לא יכול זה לבצע לא את נכנס שם. הבדיקה, כן. בדיוק. רגע, בוא נראה גם פה את הסרטון שעשינו. טוב, אז המכונה המטורפת הזאת היא מכונה שבודקת כמה אשלגן או כמה קרינה יוצאת מהאשלגן בגוף. זה אומר ששירן עכשיו תעבור פה, זה לוקח בערך שעה, היא תעבור כאן במכונה, ובעצם שירן או כל בן אדם פולט קרינה כתוצאה מהאשלגן שנמצא בגוף, פולט החוצה ויש פה חיישן, שהחיישן הזה יודע למדוד בדיוק כמה קרינה. חשוב להבין שבמכונה הזאת אין קרינה בכלל. היא לא מוציאה שום קרינה, אבל היא יכולה לקלוט כמה קרינה שירן מוציאה. לפי זה אפשר לדעת כמה מסת התאים שלנו בגוף, וכמה אשלגן יש לנו בגוף. שירן, איך המרגש? בדיקה שהיא חדשנית עבורנו. משתמשים בה בישראל בעיקר לאנשים שחשופים בעצם לקרינה, ויש לנו אשלגן בדרך כלל בתוך התאים, ולכן זה סופר מנבא כמה התאים שלנו אפקטיביים, פעילים, וכמה הם לא. וזה מרגש, יאללה, צא לדרך. תודה רבה. תודה. טוב, אז לא יצאנו לדרך במקרה הזה. נכון. רצינו, מאוד רצינו, אבל זו בדיקה שלא לא מבצעים אותה כך סתם. כנראה גם עניין של עלויות. אז הבדיקה הבאה, אני אגיד שזו באופן אישי, זו הבדיקה שאני הכי אהבתי להתנסות בה והתחברתי אליה. יכול להיות כי יש בה משהו מאוד מחובר וקל לשטח, בעצם זה האולטרסאונד שריר שלנו. שיטת הדמיה רפואית כמו הרבה אולטרסאונדים אחרים, שמבוססת על גלי קול. מה שכיף בשיטה הזאת שגם היא לא מאוד פולשנית, היא בטוחה, היא מאוד מהירה, ברגע שאתה כמובן מיומן בה שזה לא פחות חשוב, והיא מדידה ישירה, היא בעצם יכולה לא בהערכה ולא ביחס לנוזלים ולא ביחס לבצקות לבדוק לנו מה איכות השריר. אז מה האולטרסאונד בעצם בודק? יש לנו בעצם 3 מדדים עיקריים. המדד הראשון זה האקוג'נסטי, שבעצם על ידי החזרת גלי קול מהרקמה, יכולים להעיד לנו על חדירה של רקמת שומן או רקמת חיבור. ככל שיש לנו יותר רקמת שומן ורקמת חיבור, התמונה תהיה בהירה יותר. אוקיי, אתם רואים פה משמאל, זה תמונה של אקוג'נסטי. אנחנו מצפים לקבל, אם אנחנו רוצים איכות שריר טובה, תמונה כהה יותר. ככל שרואים אותה הכל בלבן, אז אנחנו מניחים שיש שם יותר רקמות שומן וחיבור. המדד השני זה התמונה השמאלית למטה. זה בעצם שטח החתך של השריר. פה אנחנו רואים את הרקטוס פמוריס, וזה גם יכול להעיד לנו למסת השריר באותו אזור. ומימין לתמונה השלישית שאנחנו מקבלים זה עובי השריר, אוקיי? מה שאתם רואים פה בצילום, בתמונה, הקו העליון, הגבול העליון למעלה, יכול לראות את זה פה, כן, זה הג'ל של האולטרסאונד, אוקיי? בין הגבול העליון יש גבול תחתון, יפה, זה השומן התת-עורי. מפה מתחיל לנו השריר הראשון, הרקטוס פמוריס, ומהקו האמצע בעצם לגבול התחתון יש לנו עוד שריר נוסף שקוראים לו... פסטוס לטרליס. בדיוק. ואפשר גם, בעצם אפשר להבחן שם את איכות השריר, את עובי השריר כן צריך לחשב, יש כל מיני שיטות של אולטרסאונד שונים, יש כאלה שמנתחות את התמונה והם מקבלים את התמונה כבר עם המדדים, ויש כאלה כמו האולטרסאונד הזה שהם ממש, אתה צריך למתוח קו ולחשב ולקבל את התמונה המטיבה ביותר למדידה.
זה נמדד במילימטר, ואני מאוד התחברתי למכשיר הזה, יכולתי לראות אותנו כקלינאים, מכניסים בכיס את האולטרסאונד, מודדים, עושים הערכה די מהירה, שברגע שאתה מיומן בזה בתמונה, וזאת בדיקה בעיניי שהיא לגמרי פני העתיד. דרך אגב, אנחנו גם למדנו כחלק מהזה, זה גם לעשות את הפענוח. זאת אומרת, נכון. הפענוח ברגע שאנחנו אנחנו לא מתיימרים מסדנה קצרה להיות מומחים באולטרסאונד, אבל בהחלט אם אנחנו מתמקדים על שריר אחד מאוד מאוד ספציפי שאמור לייצג לנו, אז בהחלט אחרי שרואים כמה מקרים, אז בהחלט אפשר להשתפר. אנחנו אלה שסימנו את כל הסימונים פה. ולפי זה אנחנו יכולים לדעת שוב את החתך רוחב, את העובי ואת האקוג'נסיטי. כן, וגם פה יש מגבלה שחשוב לציין, אנחנו בחנו ומדדנו על אנשים בריאים ורזים יחסית, אנחנו לא התנסינו עדיין במדידה באנשים עם השמנה, כאשר אני נוטה להעריך ששם המדידות יהיו יותר מורכבות למציאת השריר ולמדידה המדויקת ביותר, כמובן שזה לא משהו שלא ניתן לעשות, אבל זה יהיה מאתגר יותר, וגם המכשירים היום שקיימים בעולם, לא התאימו את עצמם למדוד השמנה, אז לכן זה משהו שהוא באמת מאוד בתחילת הדרך. פה אני ארחם עליכם ואני דילגתי על הסרטון. לא, סתם לא רוצה לחשוף, כי צריך לחשוף קצת רגליים וזה, אז העדפתי שמי שהיה שם לא נציג לכולם. טוב, אז הבדיקה הבאה שלנו זה דקסה. דקסה היום זה הגולד סטנדרט להערכת הרכב גוף. בעצם דקסטרה זה קרני רנטגן, שמה שהן יודעות לאבחן זה בעצם שלושה מדורים. מדור אחד זה השומן, מדור שני זה עצם, ומה שנקרא כל השאר. כאשר משתמשים במדידה הזאת גם לאבחון כמות שומן, אבל גם משתמשים בה המון ברפואה בתחום של מסת עצם וצפיפות עצם. זאת אומרת, אם מישהו אמר לכם הייתי בבדיקת צפיפות עצם, בסוף הוא הלך לדקסה, אמנם עושים איזושהי שונות מסוימת תוכנתית, אבל בסוף זה אותו מכשיר, בין לבדוק צפיפות עצם במקום ספציפי, או לבדוק הרכב גוף מבחינת שומן ועצם וכל השאר. המדידה היא עם קרינה מאוד מאוד חלשה, בסדר? שוות ערך ל10 דקות בשמש, והם נתנו לנו דוגמה נחמדה אחרת, בתור קנדים, לטוס ממזרח קנדה למערב קנדה, בסדר? הקרינה שמקבלים במטוס שוות ערך ל20 פעמים בדקסה. בסדר? זה פחות או יותר, אז מי שטס במטוס בדרך כלל לא חושב על כמה קרינה הוא מקבל, נכון? לא כל כך אכפת לו, ולכן זה לא משמעותי, כל כך לא משמעותי, שהטכנאי עצמו לא צריך לצאת מהחדר. זה לא כמו שאתם עושים צילום שיניים והרופא שיניים יוצא החוצה בגלל שזה CT. אז הבדיקה שהוא בודק את שומן, עצם וכל השאר, לא צריך הכנה מיוחדת לבדיקה חוץ מאשר להוריד דברים מתכתיים, אם לא הבדיקה, המכשיר לא מאבחן את זה או מאבחן את זה כעצם אקסטרה, ובסוף שוכבים משהו כמו 10 דקות, ואפשר להסיק מפה די הרבה נתונים. אתה יודע, אנחנו לא נעבור ממש על כל הנתונים אחד אחד, אבל באופן עקרוני אני יכול לדעת שומן גם כללי וגם לפי אזורים ספציפיים. אני יכול לדעת כמובן מסת עצם או bone mass content. בסדר? אם הייתי עושה את העמוד של הצפיפות עצם, אז הייתי יכול לדעת גם צפיפות עצם באזור מסוים. ואנחנו יכולים גם להוציא מדד שמעריך לנו, או אינדקס מסוים שמעריך לנו מסת שריר. זה לא מדידה ישירה של מסת שריר, אבל אנחנו יכולים להעריך את זה, זה נקרא RSMI, שאפשר להעריך מזה מדד שקשור למסת שריר, וכמובן שגם אפשר, כיוון שאני יודע לדעת הבדל בין יד אחת ליד שנייה, או רגל לרגל, אז אני יכול לעשות גם השוואות בין אזורים שונים. סתם לטובת מי שלא מכיר את זה, בסדר? אני רואה מהרצאות שאני מעביר, שהרבה פעמים אנשים חושבים שמסת העצם היא עצומה. 20 קילו, 30 קילו, כל מיני מספרים כאלה. אז בואו נוריד את המציאות, אנחנו מדברים על 2-3 קילו בערך. אולי טיפה יותר לחלק מהאנשים, וראיתי שהבן אדם, לא יודע אם מישהו עוקב אחרי סטרונגמן, בחור שהוא 170 קילו, 205, פרסם שהוא עשה דקסה, הוא לא נכנס שם, כן? אז היה לו בעיה אחרת שעשו כל מיני דרכים איך עובדים בן אדם שלא נכנס, והוא עצום,
היה 5.8 קילו, המדידה הכי גבוהה שאי פעם הם מדדו. זאת אומרת שלבן אדם ממוצע זה לא 20 קילו ו-30 ככה קילו. שאם מישהו אומר לכם, יש לי עצמות כבדות, לא להאמין לזה. כן, המקסימום יש לו איזה 50 גרם אקסטרה. בדיוק. בוא נראה שנייה כמה מילים על הדקסה גם שצילמנו. יש? זה מכשיר הדקסה. הדקסה הוא הגולד סטנדרט, השיטה הכי טובה למדוד אחוזי שומן בהרכב גוף. המכשיר הזה מעביר לנו קרינת רנטגן, והמכשיר הזה פולט קרינה. הקרינה היא מאוד חלשה, היא שוות ערך למשהו כמו 10 דקות בשמש, או כמו טיסה במטוס, משהו מאוד מאוד בקטנה. ובעצם בן אדם שוכב פה, המכשיר הזה סורק אותו, זה לוקח כמה דקות. לא צריך הכנה יותר מדי מיוחד, חוץ מלהוריד תכשיטים, טבעות וכדומה. לפעמים כדאי גם צום, דרך אגב זה לא תמיד חייב. ושוב, המכשיר הזה יודע למדוד לנו גם שומן בצורה מדויקת, וזה הגולד סטנדרט, גם עצם, רקמת עצם, ומי שעכשיו מאבחנים לו צפיפות עצם נמוכה, אוסטאופורוזיס, זה במכשיר הזה, ואת שאר הגוף. זאת אומרת, 3 חלקים של הגוף אפשר למדוד, וזו שיטה מעולה. סיטי. אוקיי. אז פה יש לנו את ה-CT. אז אין ספק ש-CT זו בדיקה שהיא לא זמינה ולא, יש לה דיוק מאוד מאוד גבוה, אבל עלות מאוד גבוהה וגם חשיפה לקרינה מייננת שאין לנו אותה בדקסה. מה שכן, זו בדיקה מאוד מדויקת, והיא בעצם נותנת לנו שטח חתך רוחבי של השריר של אותה תמונה, ואת השומן התת-עורי, ואת השומן הוויסצרלי, כאשר חשוב להגיד, זה עדיין, כמה שזה מדויק, זה תמונה אחת, אוקיי? יש לנו את החוליה L3, שהיא נחשבת בעצם התקפה ביותר להערכת מסת שריר כוללת, אבל עדיין זו תמונה אחת. אני מאוד אהבתי לראות את ה-CT, כי זה CT שהיה מיועד ל-body composition. אני לא נתקלתי, לפחות לא בישראל, אני מניחה שאולי יש צריך לבדוק, CT שכולו מיועד רק לזה. זה למחקר וגם לפרקטיקה, הם שולחים לשם אנשים יותר חולים, אנשים עם סרטן, יש המון מחקרים שם עם ה-CT, ה-CT יושב גם קצת מבחוץ למעבדה עצמה, הוא יושב בעצם בבית ספר לרפואה שלהם, והם עושים המון המון שיתופים, לבדוק גם התערבות קלינית אל מול המדד של ה-CT, וזהו, מאשר הבחנה בין סוגי שומן ואבחון סרקופניה מוקדמת, עם כמובן פרמטרים תפקודיים, שנדבר על זה תכף. אין ספק שאבל נדרשת פה מיומנות לניתוח תמונה יהודית, וזה מכשיר יותר מורכב. אני חייב לציין שהיום בתחום הרדיולוגיה ה-AI נכנס מאוד מאוד חזק. בסדר, אנחנו למדנו לצבוע, זה צביעה, אני לא זוכר נכון. מי מאיתנו צבע את זה, צביעה ידנית עם תוכנה שעוזרת, אבל היום כבר יש תוכנות AI שצובעות מאוד מאוד מהר, בהרבה יותר קלות, עדיין הן לא מחליפות את עבודת הרדיולוג, אבל בהחלט היום יש התפתחות מאוד משמעותית בניתוח ופענוח של התוצאות, נכון, אוטומט. לגמרי. עוד משהו שדיברנו, אמנם לא הצגנו את זה פה, כי עברנו שם כזה על הדרך, זה MRI. MRI היא נכון. כמובן גם שיטה, שיטה שהיא ללא קרינה בכלל, על בסיס מגנטיות, וגם אפשר למדוד את כל אחד מהמדורים. החיסרון העיקרי שלה זה, אחד, זה צריך להיות זמן ארוך מאוד במכשיר כדי להביא הרכב גוף כולל של כל הגוף, ושתיים, זה כמובן זמינות ועלות. ספציפית אצלם באוניברסיטת אלברטה, שהיא צמודה לבית חולים, היו להם 3 מכשירי MRI אך ורק למחקר. נשמע כמו חלום, נכון? אצלנו בארץ. אני מכיר שבתל השומר יש 1 למחקר, אבל יכול להיות שאני טועה. אם מישהו יודע, אני אשמח לשמוע. שיטה יחסית חדשה, אני לא מכיר שמשתמשים בה בארץ, קריאטין דילושן. ובעצם השיטה הזאת מטרתה לנסות להעריך מסת שריר, ישירות. ובעצם השיטה, לא היה לנו הרבה מה להציג, כי זה בסוף מביאים קריאטין מסומן, בולעים אותו ובודקים בדיקות שתן, בסדר? אז לא היה פה איזשהו סרטון מעניין מדי להראות. ובעצם אנחנו יכולים לבדוק נפח קריאטין בתוך השריר. בעצם אנחנו מכניסים קריאטין מסומן, אנחנו יכולים לעקוב אחריו אחרי זה בגורל שלו בשתן.
בסדר? הוא נכנס, ברגע שאני צורך אותו, הוא נכנס לשריר כמו קריאטין רגיל, שאנשים צורכים כתוסף או כמזון, למשל הם אוכלים בשר או דגים. ולאחר מספר ימים יש לזה פרוטוקולים, אבל פרוטוקולים דרך אגב פה הם עוד בבנייה, זה עוד לא שיטה, מה שנקרא מאוד מאוד מתוקפת. אפשר לבדוק דגימת שתן או דם, בודקים כמה כמות הקריאטין המסומן, בסדר? ולפי זה אפשר לנסות להעריך כמה בעצם עבר, כמה יצא, ואפשר לנסות בנוסחאות להעריך כמה מסת שריר. אה, אחת הבעיות עם השיטה הזאת זה גם הניתוח של הנתונים שהוא לא זמין בכל מקום, ואולי הדבר הכי משמעותי זה העלות, בסדר? דגימה כזאת, לקחת לבן אדם אחד, כולל פענוח, זה סדר גודל, הסתכלתי לפני, 4,000-5,000 שקל לבן אדם אחד, ולכן אין הרבה מחקרים על זה, וגם המחקרים שהם עשו, והייתה סטודנטית אחת שם שעשתה מחקר עם זה, בסדר? היא עשתה, אם אני לא טועה, על 20 אנשים. משהו כזה, מחקר לא בעצם מאוד גדול. ביצענו, היינו במעבדה עצמה וכן הכנו את התמיסה ושיחקנו עם הנוזלים ואיך מסדרים את זה וכמה זה צריך להיות מדויק, אתה ממש צריך להיות מרוכז כדי גם לא לבזבז חומר, לא לבזבז כסף ולא לעשות טעויות. יש מעבדות שממש מנגישות את הבדיקה הזאתי, אבל נדרשת פה דיוק וזה באמת לא מתאים למחקרים גדולים ו... אולי בעתיד. כן. אז ה-InBody, שה-BIA, שאני מניחה שהוא יהיה מאוד מוכר לרובכם, בעצם מכשיר מתקדם להערכת הרכב גוף, בטכנולוגיה מהירה ומאוד מאוד נוחה. עיקרון הפעולה שלה זה בעצם זרם חשמלי, שלא מורגש כמובן, ועל ידי מדידת ההתנגדות של הרקמות אנחנו יכולים בעצם להעריך את תכולת הנוזלים, ומשם לצאת להערכה של מסת הגוף הרזה, מסת השומן ועוד. היום מה שיפה שאנחנו באמת רואים יותר ויותר שימוש ב-BIA במכונים שונים, במרכזים, בקופות, בבתי חולים, בקליניקות פרטיות, וזה מעולה כי זה מקדם אותנו לקראת רמת דיוק גבוהה יותר. יש לנו חלוקה לשמונה אלקטרודות מגע, כאשר אנחנו גם תכף נעבור על פלט באופן כללי ואיזה נתונים חשובים לנו להסתכל עליהם. אתה יכול להגדיל את זה אולי רגע כן, אני למעלה. אגדיל. קצת התחרבש השקף, אבל לא נורא. כן. אז יש לנו את המסת שריר, ה-SMM, אוקיי? סקידל מסל מס, בעצם מסת השריר שלד, מסת הגוף הרזה, בקילוגרם, אם אני לא טועה. כן, זה לא נותן לי. יש לנו את מסת השומן בקילוגרם, או בנוסף את אחוזי השומן. יש לנו את ה-total body water. יש לנו את הנוזלים ה-intercellular water, התוך תאים, ו-extracellular water, הנוזלים החוץ תאים, שתכף נתייחס אליהם. יש לנו גם מדד של יחס, אוקיי? של extracellular water חלקי intercellular water, שבעצם נותן לנו יחס בין נוזלים תאים לפנים שהוא חשוב להעריך בצקת. לי קרה לא מזמן האמת עם מטופלת ששלחתי ל-BIA, שבעצם היחס ברגע שהוא גבוה מ-0.393, 3.9. 3.9 נכון? אז בעצם אם היא מקבלת ערך שווה ומעל, אז יש לנו חשד לבצקת, ואז גם יש לנו הערכת יתר גם במסת הגוף הרזה. מעבר לזה שמאשש לנו שהיא כל הזמן חשדה בבצקת, והגיעה עם זה לרופאים, וכולם אמרו לה הכל בסדר, אין לך כלום, בדקו כלי דם, אין לך כלום, אין לך כלום, והאינבודי ממש הראה שיש שם מצב בצקתי משמעותי. היתרונות שזה גישה קלה ובעצם אפשר לשחזר תוצאות ולקבל גרף של נקודות בדרך, יש חלוקה סגמנטלית מאוד טובה של פלג גוף עליון, פלג גוף תחתון, אפשר להשוות גם יחסים קצת כמו בדקסה, אם יש חוסר פרופורציה או חוסר הלימה בין ימין לשמאל, שזה גם גורם לסיכון מוגבר לנפילות וכאלה. המגבלות של זה שזה מושפע מאוד ממשק ההידרציה של המטופל, מכמה, האם הוא הגיע כמו שצריך, אחרי אימון, לפני אימון, מנוחה, לא צריך, אבל אם הוא בצום או לא בצום, זה יכול לתעתע.
אבל אני חושבת, תתקן אותי אם אני טועה, גם שם כשסרקנו את ה-in-body, הם הצליחו להראות ממטה אנליזות משמעותיות, שגם אנשים שלא היו בצום של נוזלים הדוק וכן שתו לא שתו, ההבדל לא היה גדול. הוא היה מינורי. שזה דווקא אצלי מאוד הפתיע, כי אני תמיד מאוד הקפדתי על הנוזלים, ולא להגיע, ולא מים, ולא אוכל. הסטיות לא היו גדולות בתוצאות. יש לך משהו להוסיף על זה, אמיר? לא, רק את הפייזנגל, שזה מעניין. נכון, אז זה השקף הבא. אז האמת, אתם יכולים לפתוח רגע את הספיקרים. מי מכם שמע על הפייז אנגל? פייז אנגל, פייז אנגל. אני לא שומעת, תפתח רמקול. אני שמעתי עליו, אבל אני לא מספיק מבין את המשמעות שלו. מעניין אותי, איפה שמעת? אני גם עובד איתו עם האינבודי, גם מהמם. בקליניקה פרטית, גם בבית חולים, כאילו, אז אני מתעסק, אני מסתכל על זה, אני קצת קורא על זה, אבל חסר לי את האינפורמציה בדיוק על האזור הזה. אוקיי, אז יצא לנו זכות מאוד מאוד גדולה לקבל הרצאה על ידי אורחת כבוד ככה של פרופסור קארה פרדו, שזה דוקטור כריסטינה גונזלס, שהיא בעצם עשתה את הדוקטורט והפוסט-דוקטורט שלה על הפז אנגל, היא היום פרופסורית, מומחית הרכב גוף, נמצאת בפאנלים של אבחנתיים למדדים בינלאומיים בברזיל. ובעצם מה שיפה אגב להגיד לפני שאני קצת אספר על המדד עצמו זה שכל כל ה-BIA יכולים להוציא את הערך הזה. זה לא משנה אם יש לכם 570 או 770, פשוט צריך להתקשר לחברה לפעמים ולבקש אם אין את זה בפלט. זה פיצ'ר שקיים בכל ה-BIA, אוקיי? בפלט. אם אתם לא רואים אותו בפלט, אפשר לנסות להשיג אותו, יש אותו בהכרח. אז מה זה המדד הזה? אני הגעתי בעצם לסדנה ושמעתי, אבל לא ידעתי כמעט כלום על המדד הזה. זה מדד איכותי, בסדר? שמתקבל, בעצם משקף לנו את שלמות קרומי התאים. והם אומרים שיש קשר הלימה מאוד גדול בין שלמות קרומי התאים והמצב התזונתי הכללי. אז הרבה פעמים המחקרים שכן נבדקו בפאז אנגל התייחסו למצבים תזונתיים של תת-תזונה, סרקופניה, סרטן, דברים שיש שם ניבוי תת-תזונתי ככה, תת-תזונה קליני מובהק. ערכים שהם מקובלים באוכלוסייה הבריאה, אז זה מחולק בין גברים לנשים. גברים מקבלים ציון של בין 6 ל-8 מעלות. נשים בריאות בין 5 ל-7 מעלות, כאשר מבוגרים בגיל מתקדם 4 עד 6 מעלות, ויש לנו ממש את החולים באשפוז, סרקופניה, תת תזונה, סרטן, ואז אנחנו מצפים ערך נמוך, הוא נחשב מתחת ל-4. זאת אומרת ש-4.5-5 זה מן המצופה שנקבל ערכים כאלה של ה-PA. מה זה ה-PA גבוה, המעלה הזאת? PA גבוה זה מבנה תאים שהוא תקין יותר, כמו שאתם רואים ככל שאדם בריא, צעיר, הערכים שלנו תקינים, זה אומר שהתאים שלו תקינים, וכתוצאה משלמות תאים אנחנו בעצם מעריכים שהמצב תזונתי טוב. אם ה-PA נמוך, יש לנו פגיעה בקרומי התא, שזה חשד לתת תזונה, מחלות כרוניות וסיכון פרוגנוסטי יותר גבוה. יש משמעות למשהו גבוה? מעל הממוצע? שאלה טובה. אני מניחה אגב, אני צריכה לבדוק, אני יכולה גם לשאול אותה באופן אישית, ככה החלפנו מיילים, ואני כן דווקא בקשר עם אותה פרופסורית. אני מניחה שיותר גבוה יגיע אולי לאנשים ספורטאים, בריאים, עם מסת שריר גבוהה יותר, תזונה טובה, אבל אני לא יודעת להגיד אם זה יהיה, אם יש משהו שהוא לכיוון השני, לא, אני אבדוק את זה, לא יודעת. אני אחזור אליך עם זה. דרך אגב, אני לא תודה. יודע אם דיברת על זה, אבל אחד, היא מנסה במחקרים שלה, דוקטור גונזלס, להראות קשר או הפייזנג כמנבא תמותה. נכון. זאת אומרת, האם הוא במספר מסוים, נגיד מתחת לארבע, האם הוא באמת מנבא תמותה, והיא הצליחה להראות את זה במספר נחקרים. כן, במחקרים של באמת מטופלים חולים. זה אחד. ודבר שני, כשאנחנו מדברים על BIA, אנחנו מדברים על זה שיש לנו BIA עם תדר אחד וריבוי תדירויות. זאת אומרת, התדר אחד זה בדרך כלל הפשוטים האלה שאנחנו רואים בחדרי כושר, והריבוי תדירויות קצת יותר יוקרתיים, כמו ה-InBody 770 או
סקה 540 המקביל אליו, הפייז אנגל מגיע מהתדר הבודד הזה. זאת אומרת שגם מהמם. המכשירים הפשוטים מביאים לנו פייז אנגל. בסדר? דברים אחרים זה אחר, אבל מבחינת הפייז אנגל זה גם במכשירים הפשוטים. לא יודע להגיד את המהימנות ספציפית של הפשוטים בפייז אנגל, אבל שתדעו שזה גם הפשוטים אמורים לתת את זה, יכול להיות שהם לא מציגים את זה. בסדר? כן. כבתצוגה. וגם המקבלה שלו, כמו ה-BAA עצמו, אולי שהוא מושפע מפעילות גופנית, הוא מושפע בלי קשר גם מגיל ומין הצלחנו לראות, אז זה משהו שצריך לקחת בחשבון. טוב, אז אחרי שדיברנו על הרבה מאוד שיטות להרכב גוף, בסדר? סקרנו את הרוב, בסדר? תמיד אפשר למצוא עוד, ולא דיברנו על שיטות שדה, בעיקר על שיטות מעבדה. אנחנו עוברים לתחום קצת אחר, שגם עליו דיברנו יחסית הרבה, יש פה קצת פחות שיטות, או פחות מגוון כמו שהיה קודם, וזה בעצם שיטות למדידת תוצאה אנרגטית, אם זה במנוחה, או אם זה במאמץ, או בכל סיטואציה אחרת. ובעצם אנחנו דיברנו על מספר שיטות. אחת השיטות זה עגלה מטאבולית, בסדר? יש לנו כמה חברות שיודעות לעשות את זה, בעצם אתם יכולים לראות כאן, זה יכול להיות על ידי מסכה של אסטרונאוט, זה בדרך כלל יותר נוח בשכיבה, אבל זה יכול להיות גם מסכה שמכסה את הפה ואת האף, ובעצם מה שהמכשיר הזה יודע למדוד זה גם צריכת חמצן וגם פליטת CO2, לפי זה אנחנו יודעים גם לדעת מה ההוצאה האנרגטית, שכמובן אם זה במנוחה, אז במנוחה, ואם זה במאמץ אירובי, אז אפשר למדוד את זה במאמץ אירובי. ועוד נתון שאנחנו יכולים להוציא מפה, זה נקרא RQ או RER, זה בעצם מנת הנשימה. אפשר להעריך מזה מה מקור האנרגיה, האם האנרגיה באה בעיקר משומן, ואז ה-RQ יוצא 0.7, או אם זה רק מפחמימה שזה 1, או במציאות שזה איפשהו ביניהם, בין 0.7 ל-1. זה נקרא גם קלורימטריה עקיפה, משתמשים בזה המון במחקר. גם בפרקטיקה, בסוף זה יקר, אבל לא ברמה של MRI, CT וכדומה, והבדיקה היא מאוד פשוטה. אנחנו באים אמנם בצום, אבל בסך הכל צריך לשכב, לשים את המסכה ולא להירדם. עכשיו יש לנו גם מכשירים היום קצת יותר נגישים מבחינת מחירים, כמו Q-Energy, שהם גם מתוקפים וגם אין שום בעיה להשתמש בהם, אבל הרעיון הוא דומה. עכשיו, מה שיש להם במעבדה, שאני ושירן, כולם שם מאוד התלהבו, השתעשענו. השתעשענו, כן, עשינו קצת צחוקים, זה באמת whole body calorimetry unit. בעצם, במקום לשים את המסכה הזאת, שהיא נחמדה, אבל היא קצת לא נוחה, ואני לא והיא גם יכול לא לתפקד 24 רגיל, שעות, היא גם לא 24 שעות. זה נכון, אפשר, אבל זה לא כיף. לא, זה כלי שהוא באמת מדד קצר טווח. בדיוק. אז בעצם, מה שפיתחו זה חדר. החדר עושה בדיוק אותו דבר. הוא בעצם יודע למדוד כמה חמצן נצרך, כמה CO2 נפלט, פשוט מוציא מאיתנו את המסכה, בן אדם נמצא בתוך חדר, החדר הוא זה שאמור לדמות את הרעיון הזה, בסדר? רואים את החדר, עוד שניה נראה גם איזה סרטון קצר שהראה אותו, ובעצם אפשר לחיות בחדר, רוב המחקרים הם 24 שעות, אז בן אדם ממש מעביר יממה בחייו, בחדר, יש לו פרוטוקול מסודר, מתי הוא ישן, מתי הוא, לא יודע, עושה פעילות גופנית, יש פה הליכון אתם רואים, מתי הוא צופה בטלוויזיה, אם מה רוצים אפשר מותר לו לקחת להביא בדיקות דם. לחדר, מה לא, מה מבזבז לו אנרגיה או לא, הוא יכול להביא נגיד ספרים, הוא יכול להביא לפטופ, הוא לא יכול להירדם, שזה מאוד קשה לשכב בזמן מסוים בלי לישון. תלוי מה מחפשים כמובן, מביאים לו ויש אוכל. יש כל הזמן הזה מישהו, איש צוות של המעבדה שיושב ומנטר ולא זז מהחדר הצמוד עם המסך והמצלמה והכל, זה מסודר. אני לא יודעת מי מכם שיצא לו לראות, יש לנו חדר כזה אחד בישראל אצל צחי כנען. זה כבודו מה שנקרא מונח, אבל זה לא דומה לשום דבר שראיתי, אוקיי? זה חדר ברמה הכי גבוהה, עם מוניטורים וכיול של הטמפרטורה והמיזוג, והכל כל הזמן צריך להיות, אין מה לעשות, זה מעבדה שלזה היא מתכנסת, אז אתה רואה פתאום איך אתה מקבל את אותו חדר שראית בעולם אחר, בצורה, מה שנקרא בעולם האוטופי מבחינתי והחלומי. שתבינו כמה זה מדויק הרמה של הדיוק, זה אומר שהספה קוילה. זאת אומרת, אם רוצים להחליף ספה, הם צריכים או ספה זהה לחלוטין, או לקייל את הכל מחדש.
כן. בסדר, אז זה כמובן לכל דבר אחר פה. בוא נראה, אני קצת התלהבתי בסרטון, כי זה היה מגניב, אז בסדר, אנחנו נפרגן לך. ברור. מה יש לנו פה? אמיר, מה? לאיפה אנחנו? טוב, זה החדר הכי מגניב שראיתם בחיים שלכם, בסדר? מה יש פה? החדר הזה נקרא קלורימטריה. מה שאנחנו יכולים לדעת פה זה כמה קלוריות אנחנו מוציאים. זאת אומרת שבן אדם יכול לשבת פה או להיות פה במשך 24 שעות, למשל שירן עכשיו תשכב פה, אפשר למדוד לה, כמובן שהדלת צריכה להיות סגורה, למדוד לה כמה קלוריות היא מוציאה במנוחה. לאחר שנמדוד את זה, אפשר גם לעשות דברים אחרים. שירן יכולה להיות במחשב, יכולה לצפות בטלוויזיה, אפשר לבדוק. שירן יכולה לשבת ולנוח, או לשבת וללמוד משהו, או להכין את התזה שלה. חשוב מאוד שאנחנו לא ישנים פה. אנחנו רוצים לראות מה המטאבולית, השרפת קלוריות שלנו במנוחה, לא בשינה, כי בשינה זה משהו אחר. עוד דבר שאנחנו יכולים לראות, זה למשל אפשר לעשות פעילות גופנית. בסדר? למשל לעשות הליכה או ריצה, ואפשר לבצע את הפעילות הזאת, להעריך כמה אנרגיה אנחנו מוציאים. והיתרון פה בחדר לעומת מכשירים אחרים זה שאנחנו לא צריכים, ואין לנו איזושהי מסכה שמפריעה לנו, אלא מרגיש מאוד טבעי ומאוד נוח. אפשר לבדוק גם על האוכל, לא? כן, משהו שמאוד מאוד מגניב. שימו לב, האוכל הוא בעצם עובר דרך מכל שהוא סגור מהצד השני, כדי שכמובן חמצן לא ייכנס וחנקן לא ישתחרר. ומגישים פה משהו כמו 4-5 ארוחות ביום, ואנחנו נוכל בזכות כמובן המדידה של כל דקה והחישוב של הקלוריות שאנחנו כבר יודעים של האוכל, להבין גם כמה עולה לנו האוכל, כמה קלוריות אנחנו מבזבזים על חלבון, על שומן ועל פחמימות. זה בעצם נותן המון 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 מידע. זאת מעבדה שהיא בעצם חלום. שירן, תסבירי לנו מה זה הדברים האלה. פה אנחנו בעצם יכולים לעשות בדיקות דם, סמפלים של בדיקות דם. אנחנו מגישים את היד, עושים, מעבירים. יש לנו גם מקרר שנותן לנו פה את האחסון של הדגימות דם ואיסוף שתן, אוקיי? זהו, חוויה, לא אמיר? שנשאר? מטורף. כמובן שאסור להתקלח בחדר הזה, מקסימום רק בהרגשתי? לשטוף את רק בהרגשתי עצמך בסוף. בברז אחרי ספורט, והם משתמשים בזה הרבה למחקר. זה ממש ממש מגניב מה שהם עושים שם במחקרים שם בחדר הזה. אבל בסוף בסוף המכשיר הזה הוא כמו המכשיר הקודם, בסדר? אם אני מסתכל שנייה, למרות שזה מטורף, על חיסרון עדיין, שלמרות שזה חדר ולמרות שזה נוח, עדיין זה לא מייצג את החיים האמיתיים. זאת אומרת, בסוף אני שם בן אדם בתוך חדר, הוא כלוא בו במרכאות, וזה לא היום יום שלו. בסדר? אם אתה אמרת שאתה עובד בבית חולים, בסדר? אז זה לא יום שלך. בסדר? אז זה לא מייצג באמת את היום שלך, ולכן כדי לייצג הוצאה קלורית יומית, בתנאים סטנדרטיים, זאת אומרת, התנאים הרגילים שלנו ביום-יום, אם זה יעבור לזה נחמד, אז זו שיטה שנקראת מים כפולי סימון. בסדר? או doubly labeled water. בעצם השיטה הזאת שירן מכינה פה את המים בזהירות רבה, כי זה מאוד הרבה יקר כסף. המים האלה. בעצם אנחנו יכולים לדעת לפי מים מסומנים. בסדר? יש לנו גם אטום מימן מסומן שנקרא דיוטריום, וגם חמצן 18, שהם איזוטופים יציבים. הם יוצאים דרך שתן וזיעה, והפחמן המסומן יוצא דרך הפחמן דו-חמצני, דרך הנשיפה. ובעצם בן אדם שותה כמות מאוד מוגדרת של המים המסומנים האלה, ולוקחים לו דגימות שתן במרווחים מסוימים. הוא חי רגיל, זאת אומרת היום יום שלו הוא רגיל לחלוטין. כל מה שהוא צריך זה רק לתת דגימת שתן בזמן מסוים, חוץ מהשתן של הבוקר, לתת דגימת שתן, לסמן מתי זה היה, וזה יכול להספיק אפילו ל-14 יום, מה שהם עושים שם לפחות. 14 יום אפשר לדעת מדידות של החיים שלו, כמה הוא הוציא בחיים היום-יום שלהם. וחוץ מלשתות המים בהתחלה, וחוץ מלתת את הדגימת שתן, הוא יכול לחיות רגיל לחלוטין. אין מסכה, אין חדר, אין כלום. זה באמת מייצג את החיים האמיתיים, שזה בהחלט מגניב. אני לא יודע אם בארץ יש, לקנות את המים זה לא איזה ביג דיל. יש, לימור? יש, יודעים לפענח? ראיתי אותך מסמנת לנו. קודם כל כן וכן וכן. כן? איזה כיף לדעת. אנחנו השתמשנו לפני 30 שנה אמ, בצבא,
במחקר כזה. קיבלנו את וואו, המים, את התקציב של המים מצבא ארצות הברית, בדקנו הוצאה אנרגטית של חיילים בתנאי קצה. ו, וגם גם החדר של צחי כנען, אמנם הוא יותר קטן, אבל הוא עובד בדיוק על אותו עיקרון של החדר של קרלה, אז בוא נרגיש גדולים, בסדר? כן, לא, אנחנו בעד. אז יש לנו חדר חלילה. יותר קטן, אבל זה בדיוק אותו עיקרון, וזה לא קלורימטריה ישירה, זה קלורימטריה לא, בלתי עקיפה. ישירה, כן, כן, כי עקיפה. עקיפה. אתה לא בודק את הוצאת החום, אלא בעצם את הגזים שיוצאים משם. כן, בדיוק, אמרנו אבל כן, עקיפה. חדר מגניב. איזה כן. כיף. לאן שלחתם את הדגימות אבל? זהו, אה, בחנו אותם בארץ? לא, אנחנו שלחנו אותם לחו"ל, אבל היום אפשר לעשות את זה בארץ, זה לא בעיה. כן? טוב, בקנדה הם שולחים את זה גם לארצות הברית, מסתבר. כן. נכון, נכון, מהמדינה. נכון. תראה, זה כעיקרון, אין הרבה מעבדות שעושות את זה, בארץ יש לנו מעבדות שעושות את זה, בזמנו לא עשינו את זה, כי האמריקאים ביקשו את הדגימות, כי הם יזמו את המחקר, אבל כן. אין בעיה. אני פשוט חושבת שגם, לא יודעת אם אתם מכירים, אבל אתם מכירים את אורי? הדיאטן של מכון אלר, של הצבא. אתם לא מכירים את אורי? חבל. אז אנחנו נכיר הוא אותו. פיזיולוג, הוא גם עשה מחקר עם מים מסומנים בזמנו, והוא מכיר מצוין את השיטה. מי מגניב. שיש כסף, כן. בדיוק, זה תקציב. דרך השמיים הם אגב, הגבול. קראתי לפני ההצגה שלנו פה, זה דווקא לא דיברו איתנו, שלפני 3 שנים פורסם בנייצ'ר מאמר על מים משולשי סימון. כן, נכון. שאמור להיות לזה מהימנות יותר טובה, לא ראיתי על זה כמעט מחקר, אבל יש על זה גם רעיון כזה. מניח שזה מעלה תראה, בריאות להרבה. כעיקרון, ככל שתסמן יותר רכיבים שהולכים ליותר מדורים, אז אתה לא תחשב רק את ההוצאה האנרגטית, אלא תחשב גם את ה-body composition, שזה נחשבת השיטה כאילו אה, הטובה ביותר. זאת אומרת, אתה כאילו משקיע ברכיבים שמושקעים ברקמות שונות, ואתה אוסף את זה, שזה בעצם יהיה הגולד סטנדרט, לא לקלורימטריה. קלורימטריה כן. זה מספיק לדעתי מים מסומנים, כי אתה בודק בסופו של דבר את אותו דבר. אז מעניין, מעניין עוד כמה שנים סליחה. נפסיק להגיד מים משולשי תודה, סימון. לימור. תודה רבה. בשמחה. אוקיי, אז אי אפשר לדבר בעצם על מדדים בלי להתייחס למבחנים תפקודיים. בעצם ההסתכלות שלנו כקלינאים, כחוקרים בעיניי, זה היכולת לעשות הסתכלות אינטגרטיבית, בעצם לראות כמה בעצם מדדנו מה ההרכב הגוף, אל מול מה התפקודים מאפשרים, מה הגוף שלנו יכול או לא יכול לעשות. וידוי נאות, גם במחקר בעצם שאני ואמיר בניסוי שאנחנו לקראתו, אנחנו נבחן גם את הרכב גוף, גם מבחנים תפקודיים. יש לנו כל מיני מבחנים תפקודיים, כאשר אנחנו לקחנו את המוכרים יותר, אוקיי? רוצה לספר לנו, אמיר, על המבחנים? כן, אם זה מבחנים כמו 30 שניות קימה מכיסא, או יפה. מבחנים של שיווי משקל, לא נעלה אתכם בכל המבחנים שקיימים, או מהירות הליכה רגילה. עוד מבחן מאוד מאוד משמעותי לכוח שריר זה hand grip, שזה מייצג לנו את הכוח של הגוף. ואנחנו גם נוסיף כל מיני סנסורים שאמורים לתת לנו נתונים נוספים. זאת אומרת, באיזה מהירות הוא עולה, ואז משהו הרבה יותר אמין, ולא עכשיו לעבוד רק עם סטופר, שזה נורא נחמד, אבל יש איזה מן כן. הסטיות שלו. וכשנוכל לשלב בין המדדים לבין התפקודים, נוכל באמת לדבר על סיכון לסרקופניה, ירידה תפקודית סמויה, טיפול תגובתי להתערבויות שונות. אנחנו חייבים לקחת את השילוב של השניים ולהסתכל ביחד על המדדים כדי להעריך את המצב של אותו נבדק. וגם שם אגב עשינו hand grip, נכון? נכון? וגם וסיטל היקפים סטנד. קצת, כן. כן. אוקיי, אז מה היה לנו? היה לנו בדיקות טכנולוגיות שונות, טכנולוגיות יותר חדשות, יותר ותיקות שהולכות איתנו, אבל אי אפשר באמת, כמו שאמרנו בהתחלה, אי אפשר לא להתייחס לכל הטכניקות והמדידות לתכלס, לשטח. אני תמיד אומרת, אז למה? אז למה זה בעצם שווה לי? אז אני ניסיתי ככה להעביר מהעולם שלי, של הקליניקה, איך בעצם כל הידע הזה מתורגם לשטח.
איפה אני רואה בו, מעבר כמובן למחקר שזה עולם ומלואו וכולנו מסכימים עם זה, אין מה לדבר, איך אני ביום יום יכולה לפגוש את המדידות השונות ולהשתמש בזה ככלי טיפולי. ואני אפילו אומר שאצלי בקליניקה אין לי אף אחד מהבדיקות האלו, אוקיי? אז אני משתדלת להפנות המון לדקסה, אוקיי? יש המון מקומות שאפשר לעשות דקסה, ל-BIA, היקפים כמובן, כל מה שיכול לתת לי עוד ערך מוסף למדדים. מה נותנות לי הבדיקות האלה? אני חושבת ברמה האישית, אני אתן כמובן, אמיר, תגיד לי ככה אם אתה מתחבר, זה העלאת מוטיבציה והתחזקות של תחושת ההצלחה. כשמטופל רואה בעצם שיפור במדד אובייקטיבי, הצלחתי לכנס אותו ולחבר אותו אליי. הרבה פעמים יצא לי לשבת עם מטופל, להגיד לו, אוקיי, בוא נעבור על הפלט, אוקיי, בוא נראה את הערכה של מסת הגוף הרזה, בוא נראה מתוך הירידה במשקל כמה שריר איבדנו אל מול שומן. אז יש מטופל שראינו שהוא ירד ממש יפה, 20 קילו, אבל מתוכם 40% איבד מסת גוף רזה, אוקיי? בהערכה. ואז התחלתי לדבר איתו על התאמה מדויקת יותר של הטיפול. בוא נגביר חלבון, בוא נתחיל לחזק אימוני כוח. ואז מדדנו כעבור חודשיים או 3 מדידה נוספת. מה שהיה יפה, כשהוא ראה את המספרים ודיבר אליו, לראות בשטח, רגע, לא רק ההתלהבות של כמה ירדתי, אלא במה ואיפה ירדתי, הצלחנו להתכנס להעלאת אימונים, העלאת חלבונים, והוא ירד עוד 15-20 קילו, כאשר באותו חלק שני של התהליך הוא העלה מסת שריר. מה זאת אומרת, הוא הרוויח הרבה יותר ירידה. אז אני חושבת שפה יש לנו גם את ההתאמה מדויקת יותר של המדדי טיפול, המוטיבציה כמובן, השליטה, לתת להם גם את הידע, לתת להם להחזיק את המידע, לראות את המדדים שלהם בעיניים, לעקוב אחרי הגרפים, בחינת שינויים על פני זמן, אוקיי? יש לזה כוח מאוד מאוד גדול. כי אם אני אומרת לו, רגע, התערבות מסוימת, תטיב עם הירידה שלך, תטיב עם מדידת הרכב הגוף שלך, אבל הם לא רואים את זה, מאוד קשה להם להתחבר לזה. אז הן מדגישות גם שינויים קטנים, שלא תמיד מורגשים במשקל אפילו, במספרים. הייתה לי מישהי שמאוד מאוד מאוד חששה מהשומן הבטני, ובאמת שלחתי אותה לדקסה, וביצענו ככה סקן הערכה, וראינו את כל הפיזור של השומן בגוף, ובעצם יצא לה שבשומן הבטני, השומן הוויסרלי שלה תקין לגמרי, אוקיי? יש לה יותר שומן סאבקוטני, פחות שומן ויסרלי, שזה אותו שומן שמקושר לתחלואה ולמחלות נלוות, ופתאום היא יכלה באמת לעבוד על שיפור הרכב גוף ולרדת במשקל בלי לחשוש כל הזמן מהמחלות וההשמנה שמקושרת למחלות. אז אני חושבת שלחבר את המדידות למה שיש לנו בשטח ולהשתמש בכל מה שאפשר, באמת בין אם זה קולגות שלנו, בין אם זה להכניס לקליניקה כלים שהם כן יותר פרקטיים והם לא מאוד יקרים, יש לזה המון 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 כוח בחסמים הפסיכולוגיים, בגיוון התהליך וגם בשטח, בלהראות, לדבר תוצאות ולא רק רגשות. אם אני אתן עוד 2 נקודות שלי, אז אחד, דבר שמאוד למדנו ואני לקחתי את זה מאוד מאוד אישית, זה הפרוטוקולים שלהם הם מדויקים, הם עובדים ממש לפי הספר אחד-אחד, גם אם הם עשו את אותה בדיקה 2,000 פעם, הם עדיין עוברים אחד-אחד-אחד, ולפחות לי, אני לא יודע על אחרים, אבל לי יש מה ללמוד מזה, באמת באמת לגמרי. סופר דיוק. אני מניח שכולנו חוטאים בזה קצת אחרי שאנחנו עושים הרבה מאוד בדיקות, אז באמת הם מאוד מאוד עקביים. אה, ואנחנו גם מזמינים אתכם, סליחה שאני זה רק להגיד, אם יש מישהו או מישהי שעובדים עם איזשהו מכשור ורוצים לקבל את הפרוטוקול, קיבלנו את כל הפרוטוקול ומותר לנו להעביר אותו וביקשנו אישור לקולגות, אז מבחינתי, אם מישהו רוצה, אנחנו נשלח בשמחה שיכתבו את המייל בצ'אט ואנחנו נעביר את הקובץ של הפרוטוקולים והוא השונים. גם מתורגם לעברית, אז גם נכון, אפשר להשתמש בו משם. בזה עבדנו בימים אלו, והוא ניתן באהבה. ואחרי כל הרצינות הזאת, אז בואו, זה נורא נחמד שבדקנו מלא שיטות, אבל בסוף טסנו לחו"ל, רצינו גם ליהנות, אז הם גם עשו לנו חוויות. רגע, אם זה יעבור לי אז אני גם אצליח, אבל הנה זה מסרב, כנראה שאני לא אמור להראות את זה, לא, לא, בטח שכן. אני צוחק.
אז קודם כל הלכנו לטייל, בסדר, ליד קרלה בבית, והיא הזמינה אותנו אליה הביתה, וגם עשינו, קרלה פרדו, אני לא יודע אם אתם מצליחים להבין מהשם, אבל היא ברזילאית, בסדר? וברזילאים לא אוכלים אוכל טבעוני, בסדר? וואו, איזה אני אוכל. עוד שנייה אספר, גם סיפור על אחת מהמסטרנטיות, אבל כמובן שהיא עשתה לנו ברביקיו רציני מאוד, בסדר? ברזילאי אמיתי. המסטרנטית היקרה שלנו, דניאלה, היא טבעונית. בסדר? וקרלה אמרה ששנה הבאה היא לא תקבל טבעונים, בצחוק כמובן, והיא הכינה לה איזה משהו טבעוני וכתבה עליו טוקסיק. בסדר? חוץ מזה, חוץ מלאכול, שזה תמיד טוב, בואו אנחנו בסוף דיאטנים, אז גם רקדנו זומבה, ועשינו מסיבה, אה, ובאמת עשו לנו חוויה מאוד מאוד כיפית, זה את כל הסרטון החבר'ה. הזה היינו צריכים להביא, שכולם קופצים במרתף של קרלה עם כדור אורות, נשבעת, זה בחיי. ממש היה ריקוד, כולם רקדו, כולם שפת קלוריות בהתגלמותה. שמחו, טיילנו, היה כיף, היה בשר. אז אנחנו רוצים באמת להודות שוב ממש למנחים היקרים שלנו ששלחו אותנו לדוקטור אסף בוך, דוקטור שירי שרתגן ודוקטור תאיר בן פורת על ההזדמנות להשתתף, לשתף, ללמוד, להתפתח, להיות חלק מהדבר הגדול הזה. וזהו, כיף להיות, כיף שהתחום הזה הוא נוגע בכולנו ויש בו המון המון ידע והוא כל הזמן מתפתח. אז אנחנו נמשיך לעקוב. אם יש שאלות, אז זה הזמן. אוקיי, מה שנקרא, לא כולם ביחד. כן. אז שוב, מי שרוצה חומר בשמחה שישלח לנו בצ'אט את המייל שלו. לי יש תודה על שאלה, הזמן אם שלכם. אפשר, אם אני יכולה רגע לעצור אתכם. קודם כל, היה ברור. מרתק, תודה רבה רבה, כולי קנאה. רציתי לשאול לגבי המכשיר של ה-CT. אמרתם שזה היה מכשיר שהוא ספציפי להרכב גוף, או מהמם. שזה כל CT רגיל? לא, אני יודעת לא, שזה CT רגיל, שאני יכולה, זאת אומרת, להשתמש ב-CT הרגיל בעצם שמבוצע נגיד במחלקות או באונקולוגיה באופן שוטף, אבל צריך איזשהו רכיב מסוים בתוכו כדי לפענח את העניין של ההרכב גוף? לא, לא אני לא צריך. בטוחה שלא, כי זה קצת כמו הדקסה, שבעצם הוא יכול לשמש צפיפות עצם, אבל זה לא היה צריך רכיב שונה. אינדוקציה. זה לא, לא היה רכיב שונה. שירן, זה אותו CT, זה CT רגיל, אין CT להרכב גוף, CT סורק את הכל, לא, פשוט את עשיתי צריכה ברור רותם, את צריכה פשוט רותם את התוכנה גם שעושה שלי. כן. צביעה לפי הרכב גוף. אתם מכירים את התוכנה, לקרלה יש את התוכנה, היא הראתה לכם את התוכנה של ה-AI? כן, כן, הראו לנו לא את זה זה הבאתי ממש, ב... ל-AI. זה כן. תוכנה יחסית לא יקרה, סורקת לך הכל, נותנת לך את כל מה שאת רוצה. ואם לא, זאת אז, ואת אומרת, לא זה מה שאני במעבדה, אתם צריכה ישבתם בעצם? וצבעתם שירן, אתם ישבתם כן, צבא, ושבעתם לא, כן, חן. אבל צבענו, אז ואחרי שצבענו הם כן, הראו לנו איך אפשר לא נכון. אז לצבוע. יש ידנית, בדיוק. יש אוטומטית. את צריכה את התוכנה, אבל ה-CT זה CT כן. רגיל. לא, את פשוט זה צריכה אותו לחפש. מכשיר, כמו כן. הדקסה, שהוא בעצם אותו מכשיר, אבל צריך באמת הפונקציה, את התוכנה להשתמש בה, שהיא מיועדת לבדיקה. Mm. מעניין באמת אם כמה יש שימוש היום, פה כמה אתם יודעים שיש שימוש ב-CT, ואם יש שימוש. אצלנו מריאנה, שאני חושבת זה המאסטר שלה, היא עשתה, היא מדברת בשמה. היי, אני היא יכולה עשתה, גם כן. לענות. אז היא תספר, שלום. אז היי, וגם מה חנה נשמע? בתל השומר עושה. כן, אז מריאנה תספרי. אז כן, זה המאסטר שלי בחולים אונקולוגיים, שעשיתי, בדקתי CT בהבחנה והשווינו את זה לתמותה. זהו, זו שיטה שהיא מאוד מתאימה לחולים אונקולוגיים, שעושים להם גם ככה את ה-CT, לא צריך שום רכיב ב-CT עצמו, זה כמו שלימור אמרה, תוכנה. ואם יש CT אז שווה להשתמש. אבל זה משהו שמעבר למחקר אתם עדיין עושים אותו בפרקטיקה לא, היומיומית בחולים לא האונקולוגיים? באופן, לא בצורה קלינית לטיפול, אבל אולי בעתיד, זה לא מגניב. רחוק מזה. וזה באמת מוביל אותי לדבר הבא שרציתי לשאול, אם היא שיתפה אתכם, והאם הם משתמשים בכלים האלה באמת לפרקטיקה, כאילו לא רק במחקר, אלא איך ואם הם משתמשים בכלים האלה בפרקטיקה, הרי זה חלק, זה בית חולים אוניברסיטאי כזה, נכון? אם הבנתי נכון? נכון, אבל כן, למיטב ידיעתי שרן, הם אמרו משהו אחר, הם שם ממש מעבדה, מחקר. פרופר מעבדת מחקר, כן.
כן. לא זכור לי שהם מקבלים שם מטופלים לא לטובת מחקר או משהו לא. כזה. היא גם לא חיברה את ההקשר באמת לשטח, כי באמת זה הרגיש שהם שם התכנסו לכדי המחקרים השונים, המון המון מחקרים והמון שיתופי פעולה. זאת אומרת, יש מתחת את המעבדה של סכרת ושל הפיזיותרפיסטים, והם עושים המון שילובים וקומבינציות, אבל הם לא חיברו את זה לפרקטיקה, לקליניקה ולשטח. זה הרותם הייחודיות שלנו בארץ, אני חושב. אנחנו לא אולי one stop shop כזה שיש בו את הכל ואת כל הדברים המטורפים האלה. אני גם לא בטוח שצריך את הכל. זה נחמד מאוד באמת למחקר, אבל בפרקטיקה חלק מהדברים האלה בהחלט אפשר לעשות בהם שימוש, ועושים בהם שימוש. אם זה בטקסה, BIA, אולטרסאונדים שאנחנו מתחילים להכניס לארץ יותר ויותר, וכלים נוספים, בטח הבדיקות התפקודיות, וזה באמת, אני חושב פה המטרה של ההרצאה הזאת היא לא ללמוד את הפרוטוקולים, אלא אולי לקבל יותר השראה, ואני מתחבר גם למה שלימור אמרה, אנחנו לא צריכים כל כך להצטנע, זה באמת בומבסטי שם, ומאוד מרשים, ואני מקנא כי לא יכולתי לטוס איתם, היינו עדיין בכנס לא. השמנה לא האירופאי, תהיה. עדיין לא, עדיין לא, אבל אנחנו בהחלט עושים דברים מאוד יישומיים ופרקטיים, יש לנו say וטון משלנו שאנחנו יכולים להיות גאים בו. לגמרי. לגמרי, והנה כולנו נכנס בנו, כאילו גם, אוקיי, איפה המדע והטכניקות לשטח, ששם ספציפית זה בכלל לא, זה לא היה מדובר. זאת אומרת, אתה רואה שזה יוניט למחקר, והאינטגרציה של השניים זה עולם ומלואו, זה וואו. אז אנחנו בקורסים, שירן, את מכירה בסדנאות, סדנאות שלימור ובאיכילוב מעבירים, לימור ורונית ענבר, דוקטור רונית ענבר, וחלק מאיתנו מרצים שם, מריאנה, אני, אחרים, מדברים על זה, ובאוניברסיטה בקורסים מסוימים, ויש את אוניברסיטת תל אביב באמת שחזקים בנושא של רפואת ספורט, או התחום של רפואת ספורט, אז גם, קיצור, אנחנו בהחלט בתוך זה. אני ולימור מדברים על זה הרבה, והמחקרים שאמיר ושירן הולכים לרכז כדוקטורנטי ביחד עם דניאלה, ועוד כמה מסטרנטים נוספים, רעות שנמצאת פה גם, יששכר, אז מחקרים שלוקחים את כל הנושא הזה של הרכב גוף, ושמים אותו ככה בחזית המדע, עם הנושא הזה של טיפול בהשמנה ותרופות לירידה במשקל, אז מה שנקרא עוד תשמעו מאיתנו. אני גם אשמח לשאול שתי שאלות. אמנם הם על הפרקטיקה, ככה שאני לא בטוח כמה התשובות יהיו פה, אבל בואו ננסה. בעקבות השיחה שהייתה עכשיו. אני אתחיל באולטרסאונד, והשאלה היא אם אנחנו באמת עושים את הבדיקה, והסברתם על סוגי השרירים שאנחנו יכולים לראות ברמה הפרקטית, כשאני עושה בדיקה כזאת למטופל בקליניקה. איך בעצם אני יכול להשתמש בזה? מה זה בעצם יכול לתת לי ברמה הפרקטית? שאני יכול לשנות בטיפול שלי בשביל להפוך את הטיפול שלו ליעיל יותר, לטוב יותר, לאפקטיבי יותר. מי רוצה לענות? אין בעיה, הכל טוב. לשנות את ההרכב, אנחנו קוראים לזה הרכב שריר. דרך אגב, מאוד תקנו אותנו ולא להגיד איכות שריר. בסדר? נכון. מאוד תקנו אותנו, אל תגידו איכות שריר, תגידו הרכב שריר. אמ, אני לא יודע להגיד לך בדיוק, כאילו אני רוצה להגיד שאם אנחנו נתאמן טוב ונאכל טוב אז זה בהכרח ישפר, אבל אני לא מספיק יודע להגיד לך אם יש לי, אתה יודע, הקשר ספציפי. אין שום ספק שרוחב וחתך שריר, עובי שריר וחתך שריר, מן הסתם הוא יכול לעלות, והרקטוס פמוריס אמור לייצג. עכשיו, מכיוון שאחד אנחנו בפרקטיקה, אף אחד פה, לדעתי, הוא לא מומחה באולטרסאונד מבחינת עבודה שלו, מומחיות שלו, שריר אחד שאמור לייצג, כמו רקטוס פמוריס, איזשהו מסת שריר כוללת של הגוף, ואנחנו יודעים ששרירי רגליים מן הסתם הם מאוד חשובים גם בעניין התפקודי, יכול לעזור, ואני באמת חושב, אנחנו לא מומחים, עשינו את זה כמה פעמים בודדות, וגם ניתחנו את זה בתוכנה, אבל אני באמת חושב שכשמתרגלים את זה, זה יכול להיות באמת עניין של 10 דקות,
בן אדם שהוא מה שנקרא מיומן, לבדיקה, המכשיר, אסף יודע את העלויות, אבל לדעתי זה לא משהו שהוא עלות שאי אפשר לעמוד בה. אה, אני ו... חושבת גם באמת, מתן אבל יודע, גם מתן הכי, יודע. כן, הוא יודע את העלויות, אני לא יודע אני יודע את אני העלויות, אבל חושבת אני לא סגור בדיוק. אני שמע חושבת גם ממנו. לשאלתך, תתקן אותי אסף, אבל אני מניחה שדווקא המדד של האקוג'נסיטי הוא מדד שהוא יהיה מאוד מעניין לראות אותו בנקודות זמן שונות. כאשר מטופל יורד במשקל, מעלה אימונים, אוכל כמו שצריך, אני מצפה לראות תמונות בהירות יותר. אני מצליחה אז אני לראות אגיד, לא שלמות, התקדמות. אני אענה, נכון, אני אענה למתן, גם נראה לי מתן דיברנו על זה קצת, על הערך המוסף של האולטרסאונד לעומת נגיד בדיקות הרכב גוף אחרות שהן יותר קליניות כמו, או יותר זמינות כמו BIA נגיד, שיכול להיות במרפאת השמנה, אז יש כמה יתרונות, היתרונות הטכניים שזה באמת פשוט, ניסע בשרוול, בחלוק, ואפשר לקחת את זה ולעשות במיטת החולה, בסטינג של בית חולים, או להתנייד עם זה בסטינג בחוץ, וגם למדוד באופן ישיר את השריר ולהסתכל עליו, על הטקסטורה שלו ועל רמת הפיברוזיס בשריר ועוד כל מיני דברים איכותיים כאלה, שבאמת מתבטאים במדד שאמרתם, משהו שאנחנו לא נקבל ולא נראה גם בעין, תרתי משמע, במדידות של BIA וגם לא במדידות של דקסה, שבכלל לא נותנות את השריר באופן ספציפי אלא את המסה הרזה, וברמה ממש הייחודית של האולטרסאונד, שזה אולי לא לעומת CT ו-MRI, אבל הם בכלל לא, סליחה, לא זמינים, אז יש את הנושא של השומן התוך שרירי, שזה אינדיקטור שעכשיו ממש אתה ראית בהרצאה שלי שנתתי בעדכונים מאקו, ממש עשו על זה הרצאה ויש כזה על המדד הזה, וכמה הוא יותר משמעותי משומן תת-עורי, שזה אוקיי, לא חוכמה גדולה, אבל הוא לפעמים טוב יותר, או טוב כמו, שומן ויסרלי אבדומינלי, והמשמעות הפרוגנוסטית שלו בהקשר של תסמונת מטאבולית ועוד כל מיני דברים היא מאוד גדולה, וזה אינדיקטור גם של איכות השריר, ויותר מזה, מצטער שאני מעמיס עליך ועל כולם, זה גם מדד שהוא מגיב טוב, הכי טוב לדיאטה כנראה, ממה שאני מעודכן, אבל גם לאימונים. אז מקווה שזה עונה לך. ועוד תוספת, אם אני יכולה להוסיף, שזה גם פשוט שיטה שהיא, בעצם אם אתה רוצה למדוד הרכב גוף, אתה צריך להתאים את השיטה למטופלים שיש לך. אז זאת שיטה שמאוד מותאמת למטופלים עם צבירת נוזלים, בצייד, שאתה לא מקבל הטיה בגלל בצקות, והרכב גוף, אם זה נושא שאתה רוצה למדוד, להעריך, אז אתה פשוט צריך להתאים את השיטה הכי טובה, כמו נגיד CT שיתאים לחולים אונקולוגיים, שעושים גם ככה את ה-CT, אז אולטרסאונד יתאים אולי למחלקות טיפול נמרץ, ללב, מחלקות עם יותר סיכון לצבירת נוזלים. כן, גם לגמרי. בשיקומי פציעות, שאני יכול להגיד ששם אני פוגש את האולטרסאונד גם, בהקשר של שיקומי פציעות, ועושים את הבדיקות כדי לראות את מצב השריר אחרי הפציעה, ניתוח או דברים כאלה, אז גם שם זה יכול להיות מאוד רלוונטי, לכן אני קצת מתעניין גם בהקשר הזה. ועניין וגם אולי של בהשמנה, שיקום גם שריר, בהשמנה. נכון, אבל גם במקום של שיקום שריר, אולי אחרי פציעות ולעקוב ולראות, אולי גם מעניין לראות השפעה תזונתית שם, לא יודע אם יש על זה עבודות או לא, אבל זה גם מאוד מעניין לראות. והייתה לי עוד שאלה בהקשר של הביאה. אני לא יודע אם נכנסו איתכם לזה או לא פשוט, ואני כאילו לאחרונה ממש התחלתי לקרוא על זה, על כל העניין של מעבר לפייזנגל, אולי גם להסתכל על הריאקשן ועל כל המדדים הקטנים שיש שם, ואולי קצת להבין את המשמעות שלהם טיפה יותר לעומק, ואולי לראות איפה גם שם אנחנו יכולים פשוט להסתכל על זה, כי ביום יום כשהפלטים האלה יוצאים זה תכלס משהו אני מרגיש, שאני או הסביבה שלי לפחות קצת מתעלמים ממנו, ואולי שווה רגע להיות בפוקוס עליו ולראות. אתם יודעים על זה משהו? קצת להסביר על זה אולי? כי גם אתם לא כל כך נגעתם בחלק הזה
אז נכון. היה בהרצאה לנו באופן שם איזו ספציפי. הרצאה קטנה על הריאקטנס ועוד כמה מדדים שם קטנים שמהם כאילו יוצרים את הפייז אנגל, אבל לא מספיק, לא, שנקרא, אני לא מבחינת מרגישה הייצור. שלא. עד אני כמה רק... שאני יש... זוכרת מהסדנה שאנחנו עשינו, אני ולימור בן חיים, שנסענו גם, הם משתמשים ב-raw data, הם לא משתמשים בפלט שאנחנו מקבלים ב-BIA היום, עם הנוסחאות כבר שעושה את כל החישוב, הם ממש לוקחים את הנתונים של ה-resistance וה-reactance, ועושים את החישובים לבד, לפעמים בשילוב של כמה שיטות, כדי לקבל את ארבעת המדורים, אז ככה שהם מאוד בתוך ה-raw data. הם רואים את הרזיסטנס שם? כי אני הסתכלתי על ה-S10 ממש השבוע ולא הצלחתי למצוא שם את הרזיסטנס לצורך העניין. ובגלל בתוך זה... בנתונים הגולמיים. בנתונים, פתחתי את התוכנה במחשב וחיפשתי, Mm. ובאמת שלא מצאתי את הרזיסטנס בכלל שם, כאילו לא היה לי מהמם. מוצג אותו, ככה שגם החישוב של הפייז אנגל שלוקח אותו בחשבון, היה לי קצת מוזר שאני לא יכול לראות אותו, עם איזה מכשיר? וגם האימפר, וואי ברח לי השם של זה, זה בתוך הפייז אימפדנס, אנגל, יש את זה גם בתמונה אימפדנס. שם. כן, כי כן. לפעמים פשוט צריך לבקש את זה. זאת אומרת, כן, אפשר לפעמים זה הרי לבקש. זה מופיע כל הנתונים האלה, פשוט לא מופיע לך בפלט, אז לפעמים, לא, הוא מתכוון בתוכנה עצמה. לא נכון, אפשר משהו, אתה יודע, אם אתה פונה לחברה שנייה, מסבירים לך איך להוסיף את זה לפלט, כי זה נתונים שקיימים, המכשיר חושב אותם. הבנתי, כן, אז כאילו באמת אני מרגיש שזה החלק שאולי אני כאילו הייתי רוצה לנסות להבין אותו יותר לעומק באופן אישי. בדיוק החלקים האלה שאולי אנחנו קצת מתעלמים, כי מה שאני קראתי איזה מטה-אנליזה אחת על זה, שהייתה שבאמת דיברה על המשמעות ונתנה ממש קאטופים של מספרים שאומרים על יכול להיות אפילו מדדים של התייבשות עוד לפני שאנחנו נראה את זה ב-ICU בעצם, ב-ICW ואת ה-0.39 שדיברנו קודם נגיד, אז אפילו אולי קצת לפני, ואז אולי להתערב תזונתית בהקשר של שתייה Mm. לפני, כאילו נקודות כאלה אולי, שכן מעניין לראות. אסף, יש מה? קבוצה מתן, אני ספרדית, חושב שבאבולוציה של ההתפתחות של התחום הזה של ה-BIA, אנחנו רואים את זה גם מהכנסים, גם מהכנס עכשיו שחזרנו של האקו, במלגה, אז זה נושא שהוא עדיין לא ממש established, הוא לא מספיק, המשמעות שלו, זה עוד אקספלרטורי כזה, אתה יודע, קשה להגיד שזה מבוסס כמו המדדים הקלאסיים של אחוזי שומן, שריר, SMI וכל הדברים שכבר טחנו גם לך בקורסים השונים. אני Mm. כן אגיד, גם עם לימור והחבר'ה ובכלל, אנחנו כן מתחילים להיכנס לנושא הזה, ובשאיפה גם להכניס אותו עכשיו לתכנים הלימודיים, כי הוא מתחיל להתבסס יותר, ואני באופן אישי, אנחנו קיבלנו, לימור, את זוכרת שקיבלנו בכנס את הנה הספר הזה, שהוא ממש מתעסק בזה, לא כל כך רואים, אבל מתן, אני יכול להעביר לך או לנסות לסרוק לך את הפרק הזה, שמדבר על המדדים האלה. אני רק אגיד משהו קטן, יש קבוצה ספרדית שבעצם מובילה את זה, ומרגע שאתה עובד רק במדדים האלה, אתה מייתר את המשקל, אתה מייתר שינויים במשקל, אתה בכלל לא מתייחס למשקל ולא למדדים האלה, ואז אתה מוריד כל מיני שגיאות. ודבר נוסף, זה לא מדד להרכב גוף, אוקיי? שתבינו, זה מדד דיאגנוסטי, פרוגנוסטי, שאומר מה בריאות הבן אדם. ולכן, רופאים לדוגמה, זה מאוד מעניין אותם, כי הוא אומר, אם אני לדוגמה נותן טיפול כימותרפי, סתם אני אומרת, כי זה העולם שלי, איך אני יכול לדעת בעצם שאני משיג את המחלה, שאני מוריד את הדלקת, שיש שיפור בעצם במדדים האלה, הפייז אנגל יכול להיות. ולכן אני חושבת שמי שמתעסק בהרכב גוף, הפייז אנגל לא ייתן לו תוצאה, אבל מי שמתעסק בקליניקה של טיפול, הפייז אנגל והריאקטנט יהיה כן המדד, וגם לא צריכים פה ערכי ייחוס, אתה יכול לבוא ולהגיד, אני מסתכל על הבן אדם עצמו עכשיו, אחרי טיפול שעשיתי, מה קורה הלאה. אני חושבת שבשיקום זה יכול לעניין אותך, כי לפעמים בשיקום יש תנודות מאוד גדולות של משקל, שיכול שהם נותנים איזשהו פער. אז אני חושבת שזה יהיה מדד קליני ולא יהיה מדד, זאת אומרת, הוא לא יהיה מדד של הרכב, ככה אני תופסת את זה. והדבר האחרון שרציתי זה שאולטרסאונד הוא לא כלי לאיתור, לעיסוק בשריר, אתם תקועים עם השריר.
באולטרסאונד אפשר לעשות גם שומן, אוקיי? תחשבו, פיברוסקן, האולטרסאונד שמגיע מהעולם של הכבד השומני, הוא עובד על שומן, ולכן מי שמעניין אותו רקמת שומן גם יכול לעבוד עם האולטרסאונד. זאת אומרת, אז זה נראה כאילו זה מיוחד לשריר, ממש לא, זה... שומן תוך שרירי, ויותר מזה אפילו גליקוגן. נכון, שומן תוך שרירי ושומן תוך בטני, זאת אומרת, אתה יכול משם לפתח כל הכלי, ולכן זה, אני לא הייתי קוראה לזה אולטרסאונד ככלי להערכה של שריר, אתם במקרה עבדתם על זה, אז ככה שהכלים שלנו באמת מתרחבים. אני רק אגיד ככה לסיכום, נראה לי שאני יותר מדי מדברת, זה שהעבודה הקלינית זה להתאים, זה לא לרצות שיהיה לך הכל במעבדה, זה להיות מספיק חכם, זה מה שמריאנה אמרה ואסף, להתאים את הכלי הקליני לבדיקה הכי מתאים למצב, אוקיי? יש כלים שהם מקסימים, הם לא מתאימים למצב, ולכן ככל שאתה מבין באיזה אוכלוסייה, אתה צריך להגיד מהו יהיה הכלי הנכון ביותר. נניח באונקולוגיה, כמו שמריאנה אמרה, מסתבר שזה יהיה CT. ובהשמנה לדעתי זה יהיה ביואימפידנס, אם אני מנסה לחשוב בכלים בזולות, אבל זה בעצם המחשבה. לגמרי. תודה לימור. ולכם יש את הפלז'ר, מה שנקרא, לשחק עם אסף מממן. לשחק עם המכשירים. חוץ מהמכשיר המטופש הזה שנמצא במעמקי האדמה. אז טוב, לגמרי. רציתי לסכם משהו קטן, סתם היסטוריה של ההרצאה הזאת. ההרצאה הייתה מיועדת לי ולשירן להציג לאסף ולשירי. זה הייתה מהות ההרצאה, והיא נדחתה ונדחתה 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 ונדחתה, ועד מלחמה ונדחתה, ואז אמרנו, זה נשמע מעניין, אז בואו נזמין את מי שרוצה. ואני אני מקווה חושבת שזה היה שמשהו מעניין ומעשיר. משהו יפה שקרה פה, שאני לפחות הרגשתי שהתכנסנו הרבה דיאטנים בנישות שונות שבוחנות באמת הרכבי גוף, וזה מאוד מפרה, כי אתה רואה איך כל אחד לוקח את זה לזווית העולם שלו, ומה הוא מכניס ומה הוא לוקח מהמדדים ומההתאמה, ומה כל אחד יכול לתרום בידע שלו. אז זה היה כיף גדול שחלקתם איתנו גם את האינפוט שלכם. אז תודה לכם שהשתתפתם בשעות האלה של הלילה. תודה רבה, הייתה תודה הרצאה לכם. מצוינת וממש תודה, מעניינת. היה בכיף, מעניין. בכיף. תודה, וזו הזדמנות באמת, לילה תקשיבו, טוב, הרמתם תודה רבה, פה היה את